היוש, היום זה ולוג קצת שונה, כי הפעם אני בבאזו, אז תכירו קצת את עצמי. היוש, קוראים לי אמילי, אני בת 17 וחצי, כן, שברתי את הרגל, והנושא של הסרטון היום זה בעצם לעצב טקס מלגה. אני לומדת בקולג' ומקווה שתאהבו. טוב, בואו נתחיל. טוב, אז אני לא יכולה לעשות יותר מדי דברים, אז תתחילו אתם. צריך לארגן פה את כל הדברים, לקפל כיסאות וכזה. אגב, אני ראש מועצת הסידור, בגלל זה אני אומרת להם מה לעשות, אז בואו נתחיל. טוב, אז אתם צריכים לארגן פה את הכל. אני אגיד לכם מה לעשות, כי אני פשוט לא יכולה לעשות את זה. צריך לארגן פה את כל הדברים, לארגן תעודות, לא, התעודות כבר מאורגנות, לארגן כיסאות וכל מיני דברים, ומי שלא צריך לעשות כלום, שלא יעשה, אלא אם אני אגיד שהוא יכול ללכת. טוב, אז בואו נתחיל, אני רגע יורדת. רגע, בואי אני אעזור לך. תודה רבה. מה זה? נראה לי שהטלפון פה זה מתנה של מישהו. לא בטוח, נראה עוד מעט, אולי מישהו יבוא לקחת את זה. טוב, אז אני אתחיל אוי, בתעודות הייתי עוד אחד כזה. טוב, אז תתחילו מלארגן פה את הכל. טוב, אז את זה אני אזרוק לפח. גם את זה אני אזרוק לפח. טוב, ועכשיו זה שולחן, לא, הוא על הצד, לא נראה לי שאפשר להפוך אותה שנייה, אני קודם מנסה קצת. הנה, אני אשים אותו פה, אולי כן אפשר להפוך אותו. הנה, התלבושת של היום. גם שלי, אני גם שמלגה. טוב, נזרוק את זה לפח. יש כאן מתנה, אני לא יודע מה לעשות איתה תכף, אולי תגיד מה לעשות עם מתנות, זה סתם דף. לא, אחר כך מה לעשות בסתם דף הזה. מה זה, למה יש שם קופסה עם הפנים שלי? זה ממש מוזר. טוב, אני אמשיך. אוקיי, מה יש בפנים? יש שם את הבגדים שבאתי איתם. יש שם תמונה מביכה שלי ושל ליאן. כן, זה מביך. טוב, אז אני אמשיך. לארגן פה את הכל. את הרוב נצטרך להכניס נראה לי לקרטון. אמילי, את הכל צריך להכניס לקרטון. כן, תכניס את כל מה שאתה יכול לקרטון. מה שאתה לא יכול פשוט תשאיר ותסדר את זה איכשהו. ותסדרו את זה. זה לשם. זה מקרן. את צריכה לעשות משהו עם המקרן? כן. אל תכניס אותו, תשאיר אותו פה. אלא, כאילו בצד אולי. משהו. טוב, אני לא עושה כלום, אז נראה לי שאני אלך. גם אני לא עושה כלום. גם אני ללכת. אני לא יודעת. כאילו, אני כן צריכה קצת עזרה. תישארי, שיהיה. סבבה, אז למה אליזבת הלכה? קוראים לה אליזבת באמת. טוב, הנה, זה שולחן מעולה. כן, תשאירו אותו פתוח. את זה תכניסו לתוך הארגז. את זה גם תכניסו לתוך הארגז. כן, תכניסו את זה לתוך הארגז. זה גדול מדי. כן, זה גדול מדי, תכניסו. מה זה? זה כאלה שלטים. תכניסו גם את זה. מה אתם עושים? למה אתם מכתירים את זה? כי אנחנו עוד רגע נכניס את זה. זה יהיה שולחן מתנות. הנה יופי, תכניסו. גם את כל מה שלמעלה שם, לא צריך את זה לטקס. הנה גם זה מתנה. הנה גם יש שם מתנות, שימו לב לזה. כן, הנה. וואי, מעניין מה יש בכל המתנות. אולי נציץ בהם אחר כך. לא, אסור להציץ.
על מה? אסור להציץ. טוב. טוב, אני שנייה אקום מהכיסאות. הנה. טוב, תקפלו את כל הכיסאות. גם את השטיח קיפלתם, סבבה. את בטוחה במה שאת אומרת, זה לא נראה כזה טוב. כן, אני בטוחה, תאמינו לי. אבל מה אם לסדר שם למעלה? תסדרו את זה בבקשה. טוב, נסדר את זה. תודה. זה טלפון, נראה לי שזה בסוף כן מתנה, אף אחד לא בא לקחת אותו. כן, נכון, כנראה שזה מתנה. וואי, כיף למי שקיבל את הטלפון הזה, הוא ממש יפה. זה המקרן, זה של המקרן. יופי, מעולה. וגם את זה תשימו שם, זה רק אפשר לשבת על זה. יש כיסאות בשביל לשבת, לא צריך את זה. אבל די, תשימו כבר את כל מה ששם למעלה, תשימו בתוך הארגז. אני לא צריכה לבקש מיליארד פעם. גם את זה, זה שולחן שהוא על הצד, לא משתמשים בו לארגז. גם את זה לארגז, לא את זה לא לארגז, תשימו שם. את כל מה שמעל זה לארגז, יופי, כל הכבוד. טוב, שמענו, וואו. אל תגיד לי וואו. אני דואגת שפשוט הכל יהיה מסודר ונקי ומסודר ויפה. שים גם את זה. תת לייזר, נראה לי שתשים... זה את לייזר באמת, בא לי לנסות. את לייזר לא נכנס, בא לי לנסות אותו, אבל... יו, באמת את לייזר. כן, נכון. הוא מתאר את זה, לא. מה אני צריך לעשות עכשיו? עכשיו תסדרו את הדברים. קודם כל תכניסו גם את זה לארגז. ואז תתחילו לסדר את הדברים. תכניסו גם את זה. אוקיי. עוד משהו? אני לא חושב, מקסימום נוריד את הארגז עוד פעם. כן, נכון. שנייה, רגע. קום מהכיסא, נסתר פה. טוב, סידרנו את זה, מה עכשיו? עכשיו נראה לי שזהו, נראה לי שכדאי שתלכו להתארגן, בכל זאת גם אתה משתתף בטקס. תכלס, וואי, איך אני מתרגש לקבל מלגה. כן, רק כשאתה במלגה שלה 18.5. לדוגמה, חבר שלי, הוא במלגה שלה 17.5, והוא היחיד במלגה של 17.5. למרות שגם 18.5 זה ממש טוב. כאילו זה מטורף. לא ממש טוב, זה מטורף. כאילו אתה השלישייה היחידה, נכון? כן. טוב, נראה שכדאי שתלכו להתארגן אבל. כן, חושבת, גם אני חושב. תכף גם אני צריכה להתארגן וגם יש לי איזה בדיקה ברגל. לי אין בעיה שתלכו להתארגן, גם אני אלך להתארגן. רגע, לא צריך לעשות חזרות. אני לא חושב שצריך. כאילו... לא נראה לי. בלה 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 בלה. טוב, לכו להתארגן. טוב, עכשיו אנחנו עושים קצת חזרות. כי צריך. לפני שכאילו כולם מקבלים את המלגה, צריך לעשות חזרות שכל ילך חלק. טוב, המנהל, אבל אני קוראת, לא? כן, את אמורה לקרוא. טוב, תקראי. טוב, אליזבת, שם משפחה נגיד כבר בטקס. אז אליזבת, כן, אני פה. את צריכה לקבל את זה. לא אמרת שהמנהל קודם כל נושא דברים? נכון, מנהל טיסת דברים. טוב, נראה לי שאפשר להתחיל. אז אליזבת,
כן, אני פה. תקומי, בבקשה. אני רגע אקח את המלגה. לא, קודם, זה שאני באה, ואז אתה לוקח את המלגה. כן, עכשיו אני אביא את המלגה. קודם כל, את השקעת בבית ספר המון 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 בלה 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 בלה. את השקעת המון בלימודים, כל הכבוד לך. את תקבלי את המלגה רק בטקס. טוב, בלה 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 בלה. אתם תקבלו את המלגה רק בטקס. עכשיו נראה לי רום, אם אני לא טועה. נכון? כן. טוב, תקבל את המלגה רק בטקס. סבבה. אמרת את זה לכולם, אני יודע. כן, תדמיין שאני מביא לך את המלגה, כל הכבוד, אתה משקיע הרבה בלימודים, כל הכבוד. טוב, אז לכו להתארגן, יש לכם הרבה להתארגן. בהצלחה, וכל הכבוד לכם, נראה לי. בואי רגע נבדוק שהמקרן עובד. ספוילר מעריכה, בסוף המקרן יהיה על הבמה. וזה רק התארגנויות למלגה, כי למלגה יהיה חלק 2. טוב, נראה לי שזה מספיק טוב. כן, נראה לי גם. נו. אני צריך להתאמן על הנאום, נכון. תודה רבה שבלה בלה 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 בלה. טוב, נראה לי שזה בסדר. רגע, שכחת את השקופית הראשונה, לא? לא, לא נראה לי. טוב. טוב, כולם הלכו נראה לי. נראה לי שגם אנחנו נלך. ביי, יש לי בדיקה לעשות. צ'או. טוב, עכשיו אני בדרך לבדיקה. קודם לחדר, אבל לבחור בגדים. טוב, אז אני בוחרת עכשיו את הבגדים למחר. טוב, אז אני עכשיו בחרתי את הבגדים שלי למחר, אבל כאילו, אני עוד רגע אבחר את הבגדים שלי למחר, אבל כרגע, כאילו, בחרתי, אבל כרגע אני מחליפה לפיג'מה, כי יש לי בדיקה בבית חולים. ואוקיי, אז לבשתי פיג'מה, אני אלבש גם צרת לשיער, למה לא? טוב, עכשיו הגעתי לבית חולים, אני צריכה לבקש כרטיס. טוב, הכניסה אותי פשוט. היי שלום. היי שלום, תשכבי בבקשה. למה באת לו בדיקה? דבר ראשון היה לי בדיקה, דבר שני הרגשתי שהרגיל שלי יותר כואבת מהרגיל. יס. טוב, אנחנו נבדוק לך את זה, איפה הכלי הזה, איפה הוא... לא זה, לא זה, זה, כן. כן, בהחלט. השבר שלך קצת יותר חמור, אז נצטרך לשים לך גבס חדש. זה פשוט גבס ששמים אותו בהרדמה. מה, למה? בגלל שזה גבס כאילו ממש חזק, אז הם רק רוצים לראות שהרגל שלך מגיבה לזה טוב, שהיא לא מתקפלת או משהו, וצריך גם להיות עם הגבס הזה בכיסא גלגלים. חייב בכיסא גלגלים. אבל יש לי היום איזה טקס. אז תדאגי, תלכי לטקס פשוט בכיסא גלגלים. לא, אבל למה? להיות סתם מעצבן. ככה, ואת לא תקראי לי מעצבן, כי אני שומר עלייך. נגיד, למרות שאתה ממש מעצבן, אבל טוב. טוב, אין לי כוח בכלל לזה, ולמה בהרדמה? מי שם גבס בהרדמה? היי שלום, שלחו אותי לגבס בהרדמה. למה אמרו לי גם להביא תחבושת? אנחנו לא יודעים. טוב, לילה טוב. אני לא עייפה. לילה טוב. אני כן עייפה. לילה טוב. ללכת לישון.
איך תירדם כל רגע. וואו, מצמצת הרבה. טוב, יאללה, לילה טוב, ללכת לישון. אבל אתם עדיין לא השפיע, הנה. יופי, אני יודע מה. טוב, נחתוך לה את הגבס הזה. עכשיו נוציא חתיכת גבס בשביל להשוות. אם תכין את הגבס החדש. למה שמת מסכה? זה לניתוח. למרות כי אנחנו מנתחות את העוזר מנתח. אני יותר מנתח מכן. טוב, שמנו לה את הגבס החדש. אבל נשים גם את התחבושת. בגלל שבטעות פצענו אותה עם המספריים. עכשיו תלך לחדר. לא, החלפנו לה לבגד בית חולים, אבל כנראה שהיא תהיה איתו רק איזה 2 דקות עד שהיא תתעורר. וזהו. טוב, אז בזמן שהיא ישנה, אני רוצה להגיד לכם שבטעות עשיתי את הסרטון בלי קול, אז אם האיכות של הקול לא טובה, אז אני מצטערת מראש. ואני יודעת שאני לא מעלה הרבה לערוץ, אבל אני בכל זאת ממש רוצה הערכה, כי לוקח לי מלא זמן לערוך, וגם מלא זמן לצלם סרטון. ואת הכל לחלק 2. טוב, אני מחליפה בחזרה לבגד הרגיל שלי. אפשר גם להוריד את התחבושת. כן, תורידי אותה. יש. טוב, אז עכשיו אני חזרתי, אני מתלבשת לזה. ואגב, עוד שנייה נגמר הוולוג. אז תעקבו לחלק 2 בשביל לראות את הטקס. טוב, עוד ממש 3 שניות נגמר, אז ביי יוש.